שלום וברכה. אנחנו נמצאים ערב פסח, ואני רוצה לעסוק היום בסוגיית הגדה של פסח. ויכול להיות שכבר רבים מכם שמעו אותי בשנים קודמות או בהקשרים אחרים על הסוגיה הזאת, אבל היא מאוד מאוד יקרה לליבי, מפני שמצוות מגיד בליל הסדר הם כל כך יקרים, כל כך הרבה הכנות, חיצוניות, כלים, לא ייראה, לא יימצא לך חמץ, בנפש, לא ייראה ולא יימצא לך חמץ, וכל כך הרבה התגייסות יש לנו ללילה הזה, ובסוף אנחנו מגיעים להגדה שחלקנו מאבדים את הידיים ואת הרגליים, ולא מבינים בעצם מה קורה, מאן באנו, לאן אנחנו הולכים, מה הסדר שבליל הסדר, מה הסדר שבהגדה. אני רוצה להציע פה פירוש שייתן ממעוף הציפור מבט כולל, בלי לרדת לכל הפרטים, רק להבין את המבנה, את הסדר, את הכללות של דברי ההגדה, ומתוכם גם נוכל להתבונן על מקצת מן הפרטים. בליל הסדר אנחנו נפגשים עם המספר 4 בכמה הקשרים. 4 לשונות של גאולה, וכנגדם 4 כוסות, ו4 בנים שכנגדם דיברה התורה, ועוד. ובעצם כשנתבונן בדבר נמצא שיש גם 4 אגדות. זה לא כל כך מפורסם, ואולי בעצם לא ראיתי את זה כתוב בשום מקום כך, אבל יש לנו 4 אגדות. 3 מהן מן המשנה, ואחת נוספת, מפני שדברי המשנה נמצאים במחלוקת של גדולי האמוראים רב ושמואל. המשנה אומרת 3 כללים בזה אחר זה. הראשון, פותחים בגנות ומסיימים בשבח. זה הסדר של ההגדה. לפתוח בגנות ולסיים בשבח, ואנחנו נראה במה מדובר. זה מעט מזער מהמבט הכולל, אבל זה נותן את המפתח לשני הטרקלינים הראשונים. אחר כך אומרת המשנה, דורש מארמי עובד אבי עד סוף כל הפרשה כולה. כלומר, פרשת כי תבוא, ארמי עובד אבי, יש שם את סיפור מצרים בקצרה, והרבה מאוד דרשות על הפסוקים של פרשת ארמי עובד אבי מובאים בהגדה, כקיום דברי המשנה, ודורש מארמי עובד אבי עד סוף כל הפרשה כולה, כשבסוף יש איזה נספח שמתארך מתוך התגלגלות הפרשנות של ארמי עובד אבי. אז אם כן, יש לנו פותח בגנות ומסיים בשבח, ארמי עובד אבי, והדבר האחרון מופיע בהגדה בעצמה, רבן שמעון בן גמליאל אומר, כל שלא אמר 3 דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו, ואלו הן פסח, מצה ומרור. אם כן, זאת החובה מדאורייתא, ואנחנו מקפידים גם למי שקשה לו להיות בשער ההגדה בגלל עניינים כאלה ואחרות, נשים מטופלות בפעוטות ואלה שעסוקים במלאכה במטבח, המשרתת שמוזכרת בהלכה, שצריך לקרוא לשמש ולמשרתת, גם הם כשאומרים פסח מצה ומרור מפני החובה שבמילים האלו שההגדה כולה עומדת עליהם. מניין למדנו שצריכים לומר פסח מצה ומרור, וזאת חובה? אומרים התוספות, כתוב ואמרתם פסח, ואמרתם זבח פסח הוא להשם. אז כתוב ואמרתם, ומכאן שצריך אמירה על הפסח. ומניין מצה ומרור? מוסיפים התוספות ואומרים, מפני שכתוב, על מצות ומרורים יאכלו. כלומר, שאת הפסח אוכלים על מצות ומרורים. ואומרים, התוספות כשם
אוכלים על מצות ומרורים, כך אמירתם של ענייני הפסח, הקורבן, על מצות ומרורים. ומכאן שצריך להגיד פסח, מצה ומרור. על החלק הראשון נחלקו רב ושמואל. האם לפתוח במינות ולסיים בשבח זה לספר את סיפור יציאת מצרים בקצרה מאוד, עבדים היינו לפרעה במצרים ואצלנו השם ביד חזקה ובזרוע נטויה, שזאת הדעה של שמואל, או שמדובר על אברהם אבינו, בתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, זאת הגנות, ועכשיו קרבנו למקום לעבודתו, זה השבח. גם כאן וגם כאן, משפט אחד כולל גנות ושבח ביחד. ומה שאנחנו רואים שההגדה מתרחבת, זה מפני שכל משפט כזה יש לו עניינים הקשורים ומפרטים ומחוברים עמו. ואם כן, יש לנו ארבע אגדות. אגדת שמואל, עבדים היינו, בה אנחנו פותחים, מיד אחרי שאלות הבנים, אנחנו פותחים בעבדים היינו, מתגלגלים בנושא של האגדה הזאת, כמו שנראה בהמשך, ואז מגיעה אגדת רב, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, והאגדה שלו נמשכת גם קצת יותר מהמשפט הזה, לא הרבה יותר, עד והיא שעמדה לאבותינו ולנו, ומכאן מתחילים בעריכות גדולה את דרשת ארמי עובד אבי, עד מניין כל המכות, גם במצרים, גם על הים, לדעות השונות, ואחרי זה שבח למקום שעשה לנו את כל התחנות מיציאת מצרים ועד ארץ ישראל, כמה מעלות טובות למקום עלינו, ובעצם דברי רבן גמליאל, קודם אולי אמרתי רבן שמעון בן גמליאל, בטעות, רבן גמליאל, שלושה דברים אלו, פסח, מצה ומרור, ומתחילים את ההלל, שזה בעצם שבח על בסיס כל הדברים שאמרנו. אני רוצה לשאול ארבע שאלות, ולפרט שאלה לכל אגדה. נתחיל מהסוף. אם באמת פסח, מצה ומרור זה החובה, כך אומר לנו רבן גמליאל, ואנחנו מזכירים את זה באגדה, למה אנחנו לא מזכירים את זה ברישה? הלא, אנחנו מזדרזים עם הילדים, נותנים להם כליות ואגוזים כדי שיהיו ערים, אבל לא כולם מחזיקים מעמד עד רבן גמליאל. אם זאת החובה, למה אנחנו לא מקיימים אותה מיד? בהתחלה, פותחים את הסדר, מגיעים למגיד, פסח, מצה ומרור, פסח על משומה, מצה על משומה, מרור שומה, יצאנו ידי חובה עכשיו. כל המרבה לצפר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. אבל לכאורה, החובה היא צריכה להיות בפתיחה. נחזור אחורה להגדת ארמי עובד אבי. לכאורה, אם אנחנו היינו צריכים לבחור איך מספרים את יציאת מצרים, כי בארמי עובד אבי יש תמצית של הסיפור. איך ירדנו, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, והיא שם לגוי גדול עצוב הרב, והיראו אותנו המצרים, ואחר כך היציאה והמכות כדרשות. וכאן הבן שואל, למה לא לספר את יציאת מצרים ממקומה בספר שמות? לקחת את הפרשיות כסדרן, כל כך מוכרות לנו, ללקט את העיקר ולספר אותו. וכל אחד היה מבין את ההקשר. ועכשיו יש לנו דרשות, חלקן מופלגות, חלקן קשות להבנה ובטח לחיבור מוחלט בין הפסוק לבין מה? לבין פרשת שמות, פרשת
והערה, בוא, לסדר הפשוט. למה אנחנו צריכים ללכת לפרשה תמציתית ולהגיד דרשות כדי להגיע לסיפור שכולם מכירים? שאלה שלישית, רב אומר שהאגדה שפותחת בגנות ומסיימת בשבח, היא פותחת במתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. זה לא מספר על יציאת מצרים. ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, זה לא מספר על יציאת מצרים. נכון שאחר כך מזכירים את ההבטחה בברית בין הבתרים, והיא שעמדה לאבותינו ולנו. אבל אפילו כאן יציאת מצרים היא לא לבדה. שבכל דור ודור עומדים עלינו חלותינו, הקדוש ברוך הוא מצילים לידם. ומה עם מצרים? אז נכון שבברית בין הבתרים מוזכר העניין של יציאת מצרים. אבל בדרך אגבית, ולא בהקשר של לפתוח בינות ולסיים בשבח. אז מה הבין רב במושג לפתוח בינות ולסיים בשבח? ונחזור אל הראשונות, האגדה שבה פותחים מיד אחרי שאלות מה נשתנה, היא אגדת שמואל, עבדים היינו לפרעה במצרים ויצאנו השם ביד חזקה. וכאן זה לכאורה מה שאנחנו היינו מבינים, שצריך לפתוח בגנות, לסיים בשבח. הגנות היא השיעבוד, והשבח הגאולה. אבל גם כאן יש מקום לשאול. אם התורה אומרת לנו, פסח, מצה ומרור. המרור נמצא בסוף, על פי הפסוק. על מצות ומרורים יאכלו, את מי? את קורבן הפסח. אז אם כן, פסח הוא העיקר, ומתחברים אליו מצות, קודם כל, ובסוף גם מרורים. ויש מי שרצה לומר שכדרך אכילה, אנחנו אשכנזים היום אוכלים מצות נוקשות, אבל בעבר ודאי זה לא היה כך, וכך גם אחינו הספרדים, התימנים, שהפיתה היא כן לפה, עם בשר, וקצת חסה, כמו שנוהגים, לתת איזה טעם שמעורר ומחיה את הלפה עם הבשר. וכן זה, אנחנו מספרים את הגאולה, פסח, ומצרפים אולי לחם עוני שנגע ליציאה, כי המצות בסוף אכלנו ביציאה, גם אם לחלק מהשיטות המזכירות את השיעבוד. ורק לבסוף מרור, שזה השיעבוד עצמו. הרי במצה זו, על שום מה, אנחנו לא מזכירים את העוני שקדם, אלא את היציאה, שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. וזה מדבר על שעת הגאולה. אז אם כן, אם התורה מלמדת לפתוח בשבח, ולסיים בגנות, למה בהגדה, כמו ששמואל מבאר אותה, ועוד מעט נראה שלפי דעת רב אין שאלה כזאת, פותחים בגנות ומסיימים בשבח, ההפך הגמור. נפתח בהגדת רבן גמליאל, ההגדה האחרונה. ושאלנו, למה היא בסוף? נדמה לי שאולי אפשר לומר שלמרות שאנחנו רוצים שהילדים ישאלו ונגיע להגדה הראשונה ונראה למה הם קשורים להגדה ההיא, ארבעה בנים שכנגדם דיברה תורה מופיעים בהגדת שמואל, שהוא בא כתשובה לשאלת מה נשתנה של הילדים. כל הילדים בעצם קשורים להגדה הראשונה. מה העיקר בהגדה האחרונה, שעליה אומרים את ההלל, ולכן אי אפשר להקדים אותה. פסח, מצה ומרור, זה תמצית הסיפור ועיקרו, כפי שהתורה מספרת, וכשמספרים אותו, פוצחים בהודעה ממעמקי לב על הגאולה, ואומרים הלל,
בשמחה ובטוב לבב פעם אחת בשנה, בלילה, בליל הסדר. לכן שומרים את העיקר לסוף, מפני שהוא הסמוך שעליו ההלל עומד. עכשיו נחזור אחורה ונבאר קצת את שתי האגדות האחרונות. מדוע אנחנו דורשים את ארמי עובד אבי ולא את סדר הפרשיות כפשוטה? אם נחפש בתורה, ואין כאן המקום להאריך בזה, יש שיעורים רבים שעברנו בעניין, אם אנחנו מחפשים בתורה תיאור של השיעבוד, שזה מה שהתורה מבקשת לתאר, לא כנספח למשהו, לא כניגוד, אלא כדבר העומד בפני עצמו, לא נמצא. מפרק ב' בספר שמות מסופר על משה, על הגאולה, על השנה האחרונה, על הקישוש קש ותבן כחלק מבשורת הגאולה, גם אם היה קשה, איזה תקופה קצרה. תמול שלשום, אומרת התורה. גם תמול, גם היום. למה? מפני שהתורה לא מעוניינת לראות בשיעבוד עיקר. גם בפרק א', שהיא מספרת על השיעבוד, היא מתארת אותו כניסיון לעצור את הילודה שלא צלח. מיד אחרי עבודת הפרך, עבודת המיסים, שכאשר יענו אותו כנפרה וכן יפרוץ, עבודת הפרך, שלא הספיקה ואמרו למילדות להרוג את הבנים. ומיד אחרי זה כתוב, וירא העם. כלומר, שהוא התרבה וזה לא הצליח. בעצם עבודת פרך מתוארת בתורה כניסיון כשל. כי התורה מספרת לנו לא מה היה במצרים, והיה קשיים, היא לא מתעלמת מהם. אבל היא מספרת את הלמה של המבט הגדול. הלמה הוא מפני שישראל ירדו למצרים כאם פונדקאית להיוולד כגוי פעם אחת. אתה אחד. ושמחה אחד, ומי כעמך ישראל גוי אחד. עם ישראל הוא העם היחיד בעולם שהוא גוי אחד. יש לזה השלכה מעשית. אדם תקע בשופר בראש השנה, ברך אשר קידשנו במצוותיו. אם הוא רוצה לתקוע עוד פעם ולברך עוד פעם אשר קידשנו במצוותיו, ברכתו לבטלה, ואין צורך בתקיעות נוספות. אבל אם הוא עובר בבית חולים, כמו צדיקים מיוחדים, אנשים עם לב זהב, שבראש השנה שלהם הם הולכים לבתי חולים, ועוברים מחדר לחדר ומסדרון למסדרון, לראות מי עוד לא זכה, מברכים בשבילו, כי לעתים הוא לא יכול לברך. ואין ברכתם לבטלה. תקיעה היא חובה גמורה מדאורייתא. אבל אני כבר הצעתי את זה חובה, שואל התוקע. לא, לא לגמרי. כל זמן שחברך לא יצא את זה חובה, אתה לא יצאת את זה חובה. כל ישראל ערבין זה בזה. כל ישראל הם דמות אחת. נכון שהאחריות שלנו על עצמנו גדולה מאשר על זולתנו. אבל לא נכון שהאחריות נגמרת כאן. רבי יונתן אייבשיץ, שחי בדור שהסימן לנשירה מהדרך של התורה והמצווה הייתה גילוח בתר, אומר תוכחה, אם אתה הולך ברחוב ואתה רואה מישהו שמגלח בתר, אל תאמר אשראי ואשרי חלקי שאני זוכה להיות מזוקן. הכוונה כאן באופן מחויב על פי התורה, כי אז לא היו אפשרויות
כמו היום. אל תאמר אשרי ואשרי חלקי שאני מזוקן, אוי לו ואבוי לו שהוא מגולח. כי זה לא כך. אתה חצי מזוקן וחצי מגולח, כי הוא מגולח. והוא חצי מגולח וחצי מזוקן, כי אתה מזוקן. אז מה מקום יש לשמחה? בתחרותיות שלך מולו. הוא כבר הביא הירושלמי. משל נפלא, אם אדם עובד עם פטיש ובטעות עיקה את יד שמאלו, הייתכן שיד שמאל תיקח את הפטיש ותקה את יד ימין? כולנו בני איש אחד אנחנו. ירדנו למצרים כדי להיוולד כאומה שלמה פעם אחת. התורה אומרת, תבדוק מיום ברוא אדם על הארץ ומקצה השמיים על קצה השמיים. את כל ההיסטוריה, את כל הגלובוס, ענייה כדבר הגדול הזה, או הנשמע כמו, ואז מתואר מעמד הר סיני וממשיכים. או הניסה אלוקים, לקחת לו גוי מקרב גוי. גוי מקרב גוי, הפשט הוא שאומה נולדה מתוך אומה. והתורה אומרת לך, תבדוק את כל ההיסטוריה, תבדוק את כל הגלובוס. אין דבר כזה. זה פעם אחת ויחידה. כל שאר האומות הם פרטים שהתרבו. יש איזה קשרים יותר עמוקים, פחות עמוקים. לא מחייבים באמת על פי התורה. אבל, משמעויות מסוימות, כן. אבל, כשאנחנו מדברים על עם ישראל, עם ישראל הוא גוי אחד בארץ. כולו איש אחד ולב אחד. לכן התורה מדברת לפעמים בלשון רבים, לפעמים בלשון יחיד. כי כל ישראל הוא כתובת אחת. בעיני התורה. הוא באמת לא כתובת אחת. עם זו יצרתי לי. יש פה יצירה אחת מיוחדת. ולכן התורה מספרת את המתח שבין הגידול להיות אומה, ובני ישראל פרו וישרצו והרבו ועצמו ביום אדמות, לבין האם הפונדקאות, הפונדקאית שנלחצה ונמתחה, ומתמלא דאגות. מה קורה פה? תראו לכם אישה שלא יודעת מה זה הריון, ופתאום רואה את הבטן שלה גדלה והולכת, ואיזה תנודות שמה, היא נבלת. ובוודאי אם יש אנשים עם רצונות משלהם, שמה יאמרו? כי תקרה למלחמה, נוסף גם הוא על צוננו, ונלחם בנו. יש דאגה גדולה. ממה? שנולד גוי פעם אחת. ומה עם השיעבוד? היה. כמו שבמערכת היחסים בין עובר לאמו, יש שם לחץ, אין מילימטר פנוי. הכל דחוס מאוד. הכל מתוח עד הקצה. ובכל זאת, זה לא הסיפור המרכזי. זה לא סיפור הלחץ. עיבור זה לא לחץ. עיבור זה לידה של דמות חדשה. ולכן, ליל הסדר, זה היום הולדת של האומה הישראלית, שאנחנו מספרים גם את העיבור שלה. ולכן התורה מספרת את העיבור, את הגידול, את הגאולה. ובשום מקום היא לא מתארת את השיעבוד כדבר מרכזי. עוד נגיע אליו, אבל בפשט התורה זה לא נמצא. אבל אם אני רוצה עכשיו לספר את יציאת מצרים בעיניים האלה, שלדעת גוי פעם אחת, שאין דבר כזה, מקצת השמיים מקצת השמיים, ומיום היות אדם על האדמה, אני לא מספר את זה לפי הסדר של הפרשות, מפני ששם אני עלול לטעות ולראות את הדברים כשיעבוד שאחרי זה נגאלנו ממנו. אבל בארמי עובד אבי וירד מצרימה,
ויהי שם לגוי גדול עצוב ורב. ויראה אותנו המצרים. ואיפה אני מספר את כל זה? כשאני יושב בארץ, שנותנת פירותיה בעין יפה, ואני מביא ביקורים, וזה זמן שמחה, וקדושה, ורוממות. אני בבית השם, כהנים לפניי, פירותיי משובחים, מובאים כמנחה לקדוש ברוך הוא. הכל מאיר, הכל שמח, הכל פורח. זאת הבאת הביקורים. וכשאני רוצה לספר על הגדה של פסח, אני חוזר לשם, לבית המקדש, לפירות שהבשילו, לשמחה העצומה, להביא את הראשית להשם, להודות לו. ואני מספר לו, הולדת אותנו לגוי, והי שם לגוי גדול עצוב הרב, זה הפסוק הראשון. וכדי לחדד את עומק הפלא, והראו אותנו המצרים היענונו, וישימו עלינו שרים וישים. ואני זעק, וישמע השם את קולנו. אני לא מעריך בזה, פסוק אחד, מספר את הצרות. אפשר לומר כמה שהזעקה זה סיפור הצרות, אבל האמת היא לא כך. הזעקה היא הסיפור של הגאולה, של הקשר בינינו להשם יתברך. שהוא יודע את מה שהוא נשבע לאבותינו, שהולכים להוליד גוי. והעינוי הוא רק לחץ, כמו בעיבור, שנמצא ברקע, אבל הוא לא הסיפור. ולכן ההגדה השנייה, וגם, סליחה, ההגדה השלישית, של הגדת ארמי עובד אבי, וגם הסדר מדאורייתא, פסח, מצה, הוא מרור. כלומר, גאולה. גאולה בחיפזון, לא הספיק בצרכם של אבותינו להחמיץ. ומרור שנלווה לזה. הוא רק בסוף. זה הסדר, יציאת מצרים. וכשאנחנו מספרים את הסיפור היותנו לגוי, אנחנו מספרים על יום ההולדת שלנו, ואנחנו מרחיבים בדרשות על כל סיפור המסגרת, שמתחיל מ-ויהי שם לגוי גדול עצום ורב, ומסיים בצירי הלידה. ומה עם צירי הלידה? יושבת היולדת על המשבר, מגיע ציר, כואב מאוד, יכול להיות שהילד כבר ייוולד, יכול להיות שעד לא. ועוד ציר, ולעולם יש כמה וכמה צירים עד שהילד יוצא, מלבד לידות מהירות ביותר. אלו 10 המכות. כל סוגיית המכות זה בעצם הצירים שעברה היולדת, האם הפונדקאית, מצרים. ומצרים עוברת קושי גדול. וגם אנחנו, כבעלי תודעה שלא כמו העובר, כן יוצאים, לא יוצאים, כן יוצאים, לא יוצאים. כמו בכל ציר של היושבת על המשבר. ולכן הדרשות מתארכות על עניין המכות, ונגמרות בעיקר בקריאת ים סוף, כי שם זה הלידה הגמורה. לא תירום עוד עד עולם, לא נשאר עד אחד. שם הסיום והחיתום. כי כשיצאנו ממצרים, עוד אמרו לנו לחזור לפי אחרות, והצבא רודף. אז אם כן, אנחנו עדיין משועבדים במידה למבוטלת. אבל כשאנחנו מזכירים בעצם את שביעי של פסח, ואומרים זה יום עוד יותר גדול, בליל הסדר. מפני שאת מה שהתחלנו פה, את ההולדה, זה היה נתון לתמורות, לשינויים, עד שביעי של פסח. כמו הדין, שתינוק שנולד עד 30 יום, הוא עדיין בחזקת נפל. ולכן לא מתייחסים אליו כחי לכל דבר ועניין. רק לחלק מהדברים. אז אם כן, כל התקופה הזאת היא נמשכת מאגדת ארמי עובד אבי, שמספרת את הלידה מנקודת המבט של אבי הביקורים ושל הפתיחה, והיא שם לגוי גדול עצום ורב. עכשיו אנחנו חוזרים עוד אחורה.
ופותחים בגנות ומסיימים בשבח. ואומר רב, הרי למדנו מן התורה שפותחים בשבח ומסיימים בגנות. אלא כוונת הדברים, כך אומר לנו רב, אינה הגנות של השיעבוד. זה סותר את כל מה שלמדנו עד עכשיו. על דברי רבן גמליאל, על החובה, על האמירה של המרמי עובד אבי כמקור לסיפור היציאה. רצינו את הכל כלידה מהירה, שרק בדרך אגב יש קצת מרור ושיעבוד. אז איך נפתח בגנות עכשיו? אומר רב, פתיחה בגנות זה רקע לכל העניין. לידת גוי פעם אחת, ומי כעמך ישראל גוי אחד, זה בדיוק הביטוי של אשר בחר בנו מכל העמים. אחרי זה בשבועות הוא נתן לנו תורתו. יציאת מצרים, אשר בחר בנו מכל העמים. וכשהוא רוצה לספר על הבחירה, אז הוא אומר, היינו בהתחלה חלק מהאומות. מעבודה זרה שלהם. תרח, אבי אברהם ואבי נחור. היינו בנים של אברהם, אחים של נחור. ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. כלומר, בחר בנו מכל העמים. מראשית מתינו, מאברהם אבינו. כי הבחירה לא התחילה פה. התבררות ה-DNA שלנו, שזה יעקב אבינו, שעל שמו אנחנו נקראים עם ישראל, התחילה מאברהם, לך לך. אתה הוא השם אלוקים, אשר בחרת באברהם, וצאת אמור כסדים, ושמת שמו אברהם, ורצאת את לבבו, נמה לפניך. ומשם הכל התחיל. וכשהקדוש ברוך הוא בוחר באברהם, הוא אומר לו, גר יהיה זרעך, ועבדו ועינו אותם, ואחרי כן יצאו בחוש גדול, אני עכשיו בוחר בך, בשביל מה? לך לך מארצך, מלדתך, ואשך לגוי גדול. והנה, אתה תרד למצרים, להם פונדקאית, ויהיה גוי גדול. מי שמוציא אותך בחוש גדול לא יכול לחסוך לך את השיעבוד. אבל צריך אם פונדקאית בשביל להוליד את כל הגוי פעם אחת. ולא אוסף של פרטים. לכן, מי אברהם אבינו מספרים לו מה זה יציאת מצרים כביטוי לאשר בחר בנו מכל העמים. והגנות שבה אנחנו פותחים היא העמים. וסיום השבח זה ישראל. כך מבאר רב, וממילא אין שום קושי עם כל ההמשך של הרמי עובד אבי ושל פסח מצה מרור, כמו שהתורה ציוותה לראות את יציאת מצרים. לכן, כשמספר רב את הסיפור של מתחילה עובדי עבודה זרה, היו אבותינו, הוא ממשיך על ההבטחה של ברית בין הבתרים, וזה נכון לא רק ללידה אז, אלא מי הוא? עם ישראל, לכל ההיסטוריה שלו. והיא שעמדה על אבותינו במצרים, כשנולדנו, ולנו, שבכל דור ודור, לא רק אז. תמיד המתח שבין פותחים בגנות של העמים ומסיימים בשבח של ישראל, נמצא במתח לאורך כל הדורות. ובנקודת המבט הזאת, אנחנו רואים את איש העמדה כחלק מאגדת רב, שפותחים בשבח זה עמים ומסיימים בגנות. שפותחים בגנות זה עמים ומסיימים בשבח, זה אשר בחר בנו. ושיציאת מצרים נמשכת מאותה בחירה, כלידה של האומה, של בעשך ולגוי גדול, שנאמר לאברהם אבינו. ועכשיו נחזור להגדת שמואל. שמואל אומר לו כך, אנחנו פוסקים כשניהם, מר אמר חדה ומר אמר חדה ולא פליגה. אנחנו לא רואים בזה התנגשות, אלא השלמה. אומר שמואל, לא, לא. כמו שכל ילד מבין בפשוטו, פותחים בגנות הכוונה עבדים היינו, אולי בגלל שמואל. ומסיים בשבח, עכשיו קרבנו, ויציאנו השם ביד חזקה. ואם תשאל אותי, ולא פסח מצה ומרור, אף אני אגיד לך, שיש במצוות המגיד שני דברים. אחד, ואמרתם זבח פסח הוא להשם, ועל מרור,
על מצות ומרורים יאמרו, כמו שהסבירו התוספות. אבל יש עוד מצווה. כי שלחה בנך מחר למור. מה זאת? פתחנו בארבע קושיות. שאלת הבנים. וגם מי שאין לו בן, גדול הדור, יודע את כל התורה כולה בעל פה. צריך לשבת בליל הסדר ולשאול את עצמו, למרות שהוא יודע את התשובה. גם רוב הילדים שלנו שואלים ויודעים את התשובה. אז אם אתה יודע את התשובה, בשביל מה אתה שואל? ולמה התורה לא אומרת לך? אתה צריך ללמוד תורה. אתה צריך גם ללמד תורה. אתה צריך להגיד הגדה של פסח, צריך לספר מציאת מצרים, ותדאג גם שהילדים יהיו. לא, כל הסיפור הוא של הילדים. מפני שאומרת התורה בעצם, כשאני מספרת לילדים, הם בהתחלה שואלים, הם נמצאים בחושך, והסיפור הוא אור, ספיר. השאלה היא החשיכה, והתשובה היא האורה. פותחים בגנות ומסיימים בשבח. זה הסדר של שאלה ותשובה. מדוע? מפני שבעצם יש שתי נקודות מבט. כל נקודת המבט שאמרנו זה דקדוק בסיפור התורה. אבל אם נסתכל בחז"ל, ואולי גם, לא כערך חז"ל כמובן, בציירי האגדות, נראה שסיפור השיעבוד והכאב מצויר בחז"ל בציורים עזים וקשים. מפני שאם נתבונן מנקודת המבט של העובר, לא של מי שעומד בצד ושמח בשמחת הלידה ורואה בקשיי העיבור איזה תופעות לוואי שהן מלוות את העניין ולא הסיפור בעצמו, אבל מנקודת המבט של העובר, של הילד, הוא יוצא מחשיכה לאורה. אומר שמואל, לפתוח בגנות ולסיים בשבח, זה להוסיף נקודת מבט של שאלת הילד. של הנקודה שרואה את השיעבוד כחושך שממנו הכל יוצא. ודווקא אז, כל הסיפור בהמשך מקבל תיבת תעודה הרבה יותר עמוקה. כשם שאנחנו מצווים להגיד על הפסח והמצה, מרור, מפני שאז הפסח והמצה מקבלים מימד עומק. כך אנחנו צריכים לפתוח בגנות. מפני שאם אנחנו מספרים על הגנות, ובאמת שמואל מביא פסוק שמתחיל מהעבדות ומספר את השיעבוד. וכשאתה מתחיל משם, אתה מרגיש את עומק המצוקה, ואז טעם הגאולה הוא כיציאה מחושך לאור. וכיוון שחייב כל אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, הוא בעצם גם חייב הרבה אדם לראות עצמו כאילו הוא היה משועבד. ונראה שבאמת כל ההמשך של דברי האגדה של שמואל, אם נקרא לכך, זה על מצוות האגדה והאגדה לבנים. עבדים היינו ויצאנו משם ביד חזקה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא, אנו ובנינו היינו משועבדים ובני בנינו. אז תרגיש את השיעבוד, אתה היית משועבד. עכשיו תחיה את המשועבד. ואפילו אתה זקן, כולנו זקנים, כולנו יודעים את התורה, אתה צריך להרגיש את החושך ומשם לאור. ומה נשתנה שאמרת, גם אם אתה גדול הדור יחידי. זה בשביל להרגיש, אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים, ומתוך האפלה יוצאים לאורה. ולכן, כשיושבים תלמידי חכמים, רבי אליעזר ורבי עקיבא, הם מספרים כל אותו הלילה, ויותר מזה. הלילה הוא זמן חושך. ויש פה איזה צורה דרשנית, שלוקחת את השאלה והתשובה כחושך ואור, את השיעבוד והגאולה פשוט כחושך ואור, וגם את אותו הלילה של החכמים, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית מחושך לאור. ויותר מזה, רבי אליעזר, רבי אלעזר בן עזריה ובן זומא אומרים שצריך לומר את סיפור יציאת מצרים גם בלילה.
משם צריך לראות את זה. וחכמים אומרים, להביא לימות המשיח. מהלילה אל הגאולה. ואחר כך אנחנו מדברים על ארבעה בנים שנגדם דיברה תורה, ואפילו מי שאינו יודע לשאול שהוא בחושך גמור, ומסיימים את אגדת שמואל. יכול מראש חודש, יכול מבעוד יום, שהרי כתוב החודש הזה לכם, ושחטנו את הפסח כבר מבעוד יום. ואומר, בעל אגדה, לא, בעבור זה, עכשיו, בלילה, בשעה שמצאו מרור מונחים לפניך, והוא לא מזכיר את הפסח, שמצאו מרור, כי הפסח היה סיבה למה להגיד מבעוד יום, שיש אור, אז בעוד יום תגיד את האגדה. כבר שחטת. פסח כבר לפניך. לא, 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 לא. אני צריך להגיד את זה אם. הרי אנו ובנינו ובני בנינו משובדים. כולנו כחמים, כולנו נבונים. אנחנו צריכים לעבור את הלילה עד שיגידו לנו שבא האור. ולצאת מאפלה לאורה. והיציאה הזאת מאפלה לאורה מלמדת שדווקא בשעה שמצא ומרור מונחים לפניך, אתה מספר את האגדה. ולא מרגע ששחטת את הפסח. וזה בדיוק הניגוד למה שאמר רבן גמליאל. פסח מצא ומרור. וכאן לא פסח אלא מצא ומרור. כלומר לא הגאולה לבדה, אלא ואולי המצא כאן היא לחם עוני במובן שהיינו עניים במצרים ואכלנו לחם פשוט. וזה מרומז על זמן השיעבוד. כמו המרור. וכל זה נמשך מדברי שמואל. ואם כן נסכם. יש לנו את אגדת שמואל שפותחת בעבדים היינו, ורואה את נקודת המבט של העובר שיוצא מחושך לאור. העם שיוצא משעבוד לגאולה. ומתוך נקודת המבט הזאת אנחנו חווים את היציאה עשרת מונים. הרי אנו ובנינו משועדים, והנה ניגענו. ואחרי זה אנחנו מספרים על סגולתם של ישראל, שבחרבנו מכל העמים. וזה כבר בחירה שהיא אור יחסית לאגדת שמואל. זה סיפור שאנחנו בשבח. הם הגויים. הם הגנות, אנחנו בשבח. ואחרי הסיפור הזה, של אשר בחרבנו מכל העמים, כמביאי ביקורים, יצאנו כבר אל האור. אנחנו עומדים עם הביקורים בבית המקדש ומשמחה עליונה זו מספרים שפעם היה שיעבוד. ומסיימים בדברי התורה פסח, מצה ומרור. ועל זה אומרים את ההלל ומשבחים ומפארים למי שגאלנו מכל צער והוא שעומד לנו בכל הדורות ועתיד לגאלנו בעזרת השם בקרוב גאולה שלמה. וכל ימי חייך כל הסיפור הזה ולהביא לימות המשיח, בעזרת השם, במהרה בימינו, אמן.